בין הפעולות שהיינו צריכים לעשות בשוטף זה ללוות עצורים לכלא. וליווי עצורים זה היה אחד הדברים הסנויים עליי לפחות, כמוני הזדהו איתי כמה וכמה אנשים. ואני זוכרת שכשאמרו לי את הולכת ללוות, אני ידעתי שזה יום שלם של טרטור מבחינת הצבא, כל הפרוצדורה שאני צריכה לעשות, והוצאתי את זה על העצורים. זה אומר שהתייחסתי להם מגיל, זה אומר שיום שלם הם לא קיבלו מים או אוכל, זה אומר שאם היה באפשרותי להדק להם יותר את הזיכונים על היד, אז הייתי עושה את זה. וזה אומר אם היה אפשר להרביץ להם, או אתה יודע, לתת להם איזו צ'פחה כזאת על הראש, או לבעוט בהם, או לקלל אותם, את זה היינו עושים, ואני הייתי שותפה לזה. וזה, כאילו, זה היה היחס. עצורים מתייחסים אליהם ככה, קושרים אותם בפלנליות, קושרים להם את הידיים, רגליים, פשוט מובילים אותם כמו איזה פגר. כאילו אני מובילה, אני יודעת מה, עדר כבשים או עדר בקר, כאילו. אני יכולה להגיד שעם הזמן אני הלכתי ונהייתי יותר ויותר אלימה. פשוט עברתי טרנספורמציה מטורפת בתוך התפקיד הזה, מאדם מאוד שלב ורגוע לאדם מאוד אלים ואגרסיבי, שמוציא המון תסכולים על האובייקט שניתן להוציא עליו, שזה הפלסטינים והעצורים. ומצאתי עצמי יותר ויותר הולכת ונהיית אלימה בתוך הליוויים האלה. זאת אומרת, יותר מרביצה, יותר מתעללת, יותר, כאילו, לא ראיתי אותה יותר, זה האנשים השקופים שאתה לא רואה. לא עניין אותי, רק עניין אותי לחזור הביתה, ותמיד כאילו דפקו לי את זה ביום חמישי. יצאנו פעם ב3 שבועות, ודווקא ביום חמישי שאני צריכה לצאת, נתנו לי ליווי ככה, שופרו אותי. תחזרי ב8 בערב חזרה ליחידה בחברון, ורק תצאי ב8 בערב חזרה הביתה. אז על מי אני יוציא את הכעס? על המפקד שלי? כשהשאיר אותי עוד שבת? לא. יוציא את הכעס על מי שאני יכולה, וזה על העצורים. וזה פשוט היה נוראי מה שעשיתי להם. קשה לי אפילו להגיד את זה. זה להסתכל על עצמי בעיניים ולהגיד, זה מה שעשיתי. זה אחד הדברים הכי קשים לי.